אהלן, שלום, קוראים לי בצלאל קדם, אני מתעסק בצביעה, עבודות פרימיום, עבודות מסובכות של צביעה. למדתי במכללת הברד קולג', עשיתי קורס שנקרא קורס שלמות אישית. אני רוצה לספר קצת מה השגתי בעקבות הקורס. הקורס שלמות אישית הוא מדבר הרבה על יחסים בין בני אדם, על נקרא לזה מה מותר, מה אסור, זה הרבה מעבר, אבל בגדול. מצאתי את עצמי כבר תוך כדי הקורס שהתקשורת שלי עם אנשים משתפרת הרבה מאוד. כתוצאה מזה הביטחון העצמי שלי עלה, למרות שהביטחון העצמי שלי כבר היה די גבוה כשהתחלתי את הקורס, אבל באמת הוא השתפר. כבר מהמקום הטוב שהוא היה בו הוא השתפר הרבה יותר. בעיקר אני יכול להגיד שהעניין שלי באנשים והכיף שלי להכיר אנשים עלה, וגם היכולות שלי בנושא הזה עלו. אני רוצה להגיד תודה רבה. אני שמח מאוד שעשיתי את הקורס הזה, למרות שבהתחלה הוא לא הכי עניין אותי וקצת לא אהבתי אותו. זהו, זה הכל. תודה רבה.